קיבלתי הערה מחלקכם שהתמונה אולי כדאי שתהיה יותר גדולה שתראו אותי. אוקיי, מה זה בכלל לחץ דם? לחץ דם זה הלחץ שהדם מפעיל על דפנות הפנימיים של כלי הדם. וכאן משמאל אתם רואים שיש עם חץ סימון של הלחץ שמופעל על הדפנות. כלומר, הלחץ שהדם בתוך כלי הדם האורכי, מפעיל על דפנות כלי הדם האורכי. אני רוצה כאן לרענן איזה משהו שכבר אמרתי אותו, אבל אולי בתחילת הקורס לא כולכם שמתם לב אליו. בעורקים יש לנו לחץ דם גבוה, שהלחץ דם התקין אצל בן אדם היום, על פי האמריקן הארט אסוסיישן, צריך להיות 110/70, אבל זה הלחץ דם הגבוה. לעומת זאת בוורידים, יש לנו לחץ דם מאוד נמוך, באזור 30, בין 30 ל-40 סיסטולי. הסיבה שהלחץ דם נופל בין העורק לווריד, הוא כי הוא עובר בדרך נימים. ובנימים חייבים להוריד את הלחץ דם, הוא יורד מעצם היותם מאוד מאוד צרים, לחץ הדם שם יורד, אחרת הם היו מתפוצצים. יש עוד לחץ דם אחד שמודדים אותו, והוא בעורקי וורידי הריאה. בעורק הריאה, העורקים בריאה, לחץ הדם צריך להיות 70 סיסטולי. יש לזה משמעות רבה מאוד בנושא שחלוף. אם אני אצליח עוד להעשיר אתכם בזה, אני אלמד אתכם. אז לחץ הדם הוא לחץ הדם שמופעל כנגד דפנות כלי הדם. ניתן למדוד את לחץ הדם בעורק הזרוע, ובעורק שמאחורי הטיביה. הטיביה, מי שלא יודע, ילמד כי יש על זה שאלה במבחן ביום ראשון. למה טיביה? אצל מבוגרים אנחנו מודדים לחץ דם כאן ביד. לעומת זאת, אצל תינוקות לא ניתן לעשות את זה, ואצל תינוקות עושים את זה קצת מעל הקרסול. יש מנג'טה שעוטפת קצת מעל הקרסול למטה, באזור הטיביה. הערכים של לחץ דם נמדדים במילימטר כספית, שמסומן, כמו שאתם רואים פה, mmHg, מילימטר כספית. אלו הערכים. קולות הזרימה שתשמעו בסטטוסקופ, חברים, הם לא הפעימה של הלב שדוחף את הדם, אלא המנג'טה סוגרת מאוד חזק כאן את העורק. וברגע שאנחנו מתחילים לשחרר ממנה את הלחץ, הדם רוצה לרוץ קדימה. הזרימה הראשונה מייצרת מערבולת, ממש. מה שאתם שומעים באוזן זה המערבולת הראשונה שנשמעת, והמערבולת הראשונה, הכל זרימה הראשון שתשמעו, מסמן או מעיד על לחץ דם סיסטולי בשעון. ואז אנחנו מקשיבים לעוצמת הקול, ונותנים למחוג לרדת, ומתישהו יורדת עוצמת הקול של המערבולות, ואו נעלמת או נחלשת. ברגע שהיא נחלשת או נעלמת, זה יהיה לחץ הדם הדיאסטולי. ההפרש בין לחץ הדם הסיסטולי ללחץ דם הדיאסטולי מכונה לחץ הדופק. זאת אומרת שאם יש לבן אדם, סתם דוגמה, לחץ דם 120/80, הרי שלחץ הדופק שלו הוא 40. יש משמעות רבה מאוד ללחץ הדופק, אני אדבר על זה בהמשך. נהוג לרשום ערכי לחץ דם בצורה הבאה, סיסטולי/דיאסטולי. במקרה הזה, 120/80. זאת השיטה, בכל העולם אותה שיטה. בואו נסתכל קצת על ערכי לחץ דם תקינים לפי גיל. אז קודם כל, לחץ דם תקין נקבע ביחס לגילו של המטופל, לכל קבוצת גיל, ולמדנו בשיעור הראשון קבוצות גיל, יש לחצי דם שונים. למה? בגלל מבנה שרירים. למשל, למה לילוד יש לחץ דם נמוך? או למה לתינוקות עד גיל שנה לחץ הדם הוא קצת יותר נמוך ממבוגר? למה? כי ילוד אין לו בכלל שכבת שריר משמעותית שעוטפת את העורק, אז אם הלחץ דם יהיה גבוה, יפוצץ את העורק. ולכן,
את הטבלה הזאת אתם צריכים לזכור בעל פה. מה שאני רוצה רק לומר כאן בטבלה הזאת, שתדעו אותה, רק שנייה אחת רגע, אני צריך פה רגע לסמן לכם משהו. דקה רגע. דקה. אוקיי. שימו לב כאן בטבלה, שכתוב כאן לחץ דם סיסטולי, וכאן כתוב לחץ דם דיאסטולי. הכוונה היא טווח תקין של ערכים סיסטוליים, טווח תקין של ערכים דיאסטוליים. אז בואו רגע נסתכל על מבוגרים, אוקיי? נסתכל פה על מבוגרים. אז מה אנחנו בעצם רואים? אנחנו רואים שאצל מבוגר, הטווח התקין של הערכים הסיסטוליים בין 90 ל-140. והטווח התקין, הדיאסטולי, הוא בין 60 ל-90. זאת אומרת שאם אני אמצא בן אדם שיש לו לחץ דם סיסטולי 150, משמע יש לו לחץ דם גבוה. אם אני אמצא בן אדם שיש לו לחץ דם דיאסטולי נמוך מ-60, משמע יש לו לחץ דם נמוך. אוקיי? אם אני אמצא בן אדם שיש לו לחץ דם סיסטולי 80, יש לו לחץ דם נמוך. את זה צריך ללמוד בעל פה, חברים, בבקשה, אין ברירה. בשיעור של יום חמישי, אנחנו, רק דקה, אני רוצה להעיף את זה רגע. בשיעור של יום ראשון, אנחנו הולכים ללמוד סדר טיפול בחולה, ששם יש משמעות רבה מאוד לדבר הזה. אוקיי, דקה אחת, חוזרים. סבבה, רגע, תנו לי רגע לצאת מזה, אני יותר חלש בעניין הזה. אוקיי, בסדר. טוב, אז זה הטבלה שצריך לזכור אותה, אוקיי? צריך לזכור אותה בעל פה. כתוב כאן למטה מידת לחץ דם סיסטולי ללא סטטוסקופ, אני אדבר על זה בהמשך. לחץ הדופק התקין באוכלוסיית הגילאים המבוגרים, אוקיי? בעצם בכל אוכלוסיות הגילאים, לחץ הדופק צריך להיות בין 30 ל-60, כלומר ההפרש בין הסיסטולי במדידה לבין הדיאסטולי צריך להיות בטווח של בין 30 ל-60. אם באתם לבן אדם ויש לו לחץ דם 120 על 110, too bad. קרה שם משהו, תכף נדבר, אוקיי? מה שכן אני רוצה להגיד לכם, שהלחץ הדופק מבטא את ההיענות לגמישות של העורק בזמן הפעימה. כלומר, בזמן שיש פעימה, העורק מתרחב, ואמור לחזור בסוף הפעימה למקומו, כי יש שם שריר. יש אנשים שהוא מתרחב, אבל הוא לא חוזר. בלי גיל, קולסטרול, מחלות שתכף נדבר. יש אגב מקרים שהוא מתרחב, מצר את עצמו, ולא רוצה להתרחב יותר. בעיקר במחלות סוכרת, נלמד על זה. מדידת לחץ דם ללא סטטוסקופ. אפשר לבצע מדידת לחץ דם ללא סטטוסקופ, כלומר, אין לנו סטטוסקופ, יש לנו רק את המנג'טה שלוחצת כאן ומנפחים שעוד מעט אני אראה לכם, אבל אני אקבל תוצאה סיסטולית בלבד. למה? כי אני לוחץ כאן חזק, אחרי שלחצתי חזק אני אשים שתי אצבעות על הרדיאלי, ואני אתחיל לשחרר את הלחץ מהמנג'טה, ואסתכל על השעון. ברגע שאני ארגיש פה את הדופק הראשון, זה הלחץ דם הסיסטולי, מן הסתם. אז יש גם אפשרות כזאת. למה לא משתמשים במד לחץ דם אוטומטי? למה לא משתמשים בלחץ דם אוטומטי? אני תכף אסביר, בסדר? אבל בעיקרון, אתה מתכוון חשמלי. אין במגן דוד אדום לחץ דם חשמלי עוד. לחלקנו, לכוננים, יש כן, אבל בשטח לא משתמשים בחשמלי, גם בצבא לא משתמשים בחשמלי, וגם אין סיבה להשתמש בחשמלי. זה יותר נוח. נותן גם תמונה של דופק וזה, אבל לא קריטי. בואו נדבר על דבר שנקרא תת לחץ דם.
תת לחץ דם זה לחץ דם נמוך, שאומר שאין פרפוזיה. כלומר, אין לחץ דם שיביא דם עשיר בחמצן לפריפריה. תמיד כשאני אומר פריפריה, אל תשכחו שזה כולל מוח וקצות הרגליים והידיים. אוקיי? כלומר, יש סיבות לירידה בלחץ דם, והן רבות. אוקיי? יכול להיות פגיעה בתפוקת לב, ומצבי חירום שנלמד עליהם בהמשך. גם לחץ דם נמוך נקבע ביחס לגילו של המטופל. וכאן יש טבלה משמאל, שאומרת מה זה לחץ דם נמוך? סיסטולי. כלומר, אם בן אדם מבוגר, יש לו לחץ דם סיסטולי, נמוך מ-90, יש לו לחץ דם נמוך. זאת אומרת, אם אני אעשה לבן אדם בדיקת לחץ דם, ואני אגלה 80 על 50, 80 סיסטולי, 50 דיאסטולי, very too bad. מה המשמעות שלא ניתן לבדוק לחץ דם? רוצים לבדוק לחץ דם? וואלה, לא מצליחים. אז בואו נראה, כי זה מאוד מעניין ברפואת חירום. יכול להיות שאין לכם את השקף הזה, תרשמו בבקשה, אני אעשה את זה לאט. אני חוזר, מה המשמעות שלא ניתן לבדוק לחץ דם? לא ניתן. אז קודם כל ככה, אם לא הצלחת להקשיב לקולות מערבולת הדם בסטטוסקופ, דבר ראשון, תעשה את הבדיקה בסביבה יותר שקטה. כלומר, אם אתה בנסיעה באמבולנס תוך כדי נסיעה, תגיד לנהג האמבולנס, עשה לי טובה, תעמוד שנייה אחת, אני רוצה לבדוק לחץ דם. אוקיי? אם זה במקום רועש, תבקש מאנשים שקט. הדבר השני, אם במקרה לא הצלחתם להקשיב, יכול להיות שהסטטוסקופ שלכם לא ממוקם נכון כאן. איך ממקמים נכון? מסתכלים, פותחים את היד עם יד לשמיים, שקע המרפק, הולכים כאן מהזרת, רגע, איפה אני? הנה. הולכים כאן מהזרת לאורך היד עד לשקע המרפק, ועם שתי אצבעות מחפשים פה את העורק, את הדופק, אתם אמורים להרגיש אותו. אם במקרה לא הרגשתם אותו, אתם אפילו תשימו לב, תראו שהאצבעות עולות לכם טיפה. פה, במקום הזה, עובר העורק הברכיאלי. פה נעשה הפיצול. הראיתי לכם שיורד כאן עורק ברכיאלי, מתחת לקלוויקולה, יורד, מגיע לפה, עושה מין כזה פיצול והולך לרדיאלי. אז פה צריכה להיות המסקט. יכול להיות שהיא לא הייתה במקום, בטעות שמתם אותה פה, כאן, במקום פה. אז תזכרו שזה המיקום. וניתן לומר שהמיקום הוא החלק שקע המרפק בחלק הקרוב לגוף, אוקיי? אז זאת סיבה. סיבה נוספת, במידה ובאמת מצאתם את העורק, תתמקמו בבקשה עם הסטטוסקופ במקום החדש. דבר נוסף, אם במקרה לא שמעתם, אתם לא שומעים דופק, הם לא מצליחים לשמוע לחץ דם, לא מצליחים. עשיתם את כל מה שכתבתי פה, ולא שומעים לחץ דם. הדבר הבא שאתם הולכים לעשות מיד זה לבדוק דופק רדיאלי. דופק, בכלל, לראות אם יש בכלל דופק, אוקיי? אם אין דופק רדיאלי, וגם לא שומעים את המערבולת של הדם כשבודקים לחץ דם, חברים, מדובר בלחץ דם סיסטולי נמוך מ-80, סיסטולי, שזה לחץ דם נמוך. לחץ דם נמוך מ-80 סיסטולי, האדם שתבדקו אותו, ההכרה שלו אמורה להיות מעורפלת, או שבקרוב היא תתערפל. היה לי פה מקרה בבניין שאני גר בו, עם איזו גברת מבוגרת, שהעוזרת המטפלת כאן דפקה לי בדלת, ואמרה לי, תקשיב, הסבתא שלי, כל מטפלת קוראת לה מטופלת סבתא, הסבתא שלי היא לא מדברת טוב. מאחר ואני לא יודע פיליפינית, רצתי מהר, אני רואה באמת שגברת שאני בא אליה, היא לא לגמרי בצלחת. התחלתי לדבר איתה, לראות אם מתמצאת בזמן ובמרחב, היא לא לגמרי בצלחת. אני בא לבדוק דופק, אני לא מרגיש דופק. בודק דופק כאן, אני מרגיש דופק, כמובן, היא גם הייתה איתי בהכרה. אבל מה זה אומר? אם אין דופק רדיאלי, וגם לא הצלחתי לשמוע דופק שעשיתי בדיקת לחץ דם בסטטוסקופ, יש לחץ דם נמוך, וההכרה אמורה להיות מעורפלת, או שהיא בקרוב תיפול ותתערפל. ולכן, מה צריך לעשות? מה שצריך לעשות, חברים,
דבר ראשון, להזעיק ניידת טיפול נמרץ. ואני גם מדבר על זה אולי בשיעור הבא, אבל אני מפנה את תשומת לבכם, כל פעם שיש מצב של ערפול הכרה, חוסר הכרה, חייבים להזמין ניידת טיפול נמרץ. רק להם יש את התרופות על מנת לייצב את המצב. אנא תהיו ערניים לזה. אם הניידת טיפול נמרץ שהזמנתם, אומר לכם המוקד, תקשיב, הוא רחוק יותר מ-20 דקות אליך, ממך, אז תפתחו אמפולה של נוזלים, שיש לנו בתיק אמבו, נלמד על זה, ותיתנו נוזלים למטופל שלכם. הנוזלים האלו הם סודיום קלוריד, 0.9%, ואחת התכונות של הסודיום קלוריד זה להעלות הלחץ הפנימי שיש בתוך כלי הדם, ולחץ הדם יעלה טיפה. עכשיו, למה שיפול לחץ דם? המון סיבות, אבל בואו נגיד שאחת הסיבות המעניינות יותר זה דווקא התייבשות, וזקנים, קשישים, נשמת המים שלהם היא מאוד מאוד לא טובה. בואו נראה מה משפיע על לחץ דם. מה הדברים שמשפיעים על לחץ הדם? אז קודם כל גיל. ככל שהגיל מבוגר יותר, ככה ההיענות של אלסטיות העורק נמוכה יותר, כי הוא מלא בקולסטרול, וכבר יש מחלות אחרות. המערכת הסימפתטית לא עובדת מספיק טוב, ועוד ועוד ועוד. ופה נתתי לכם דוגמה של משפיע נוסף, זה הקוטר של העורק. מה שאתם רואים בתמונה העליונה, זה אדם בריא, עורק עם קוטר נקי, ועם החיים בתמונה שמתחתיה, אתם רואים שמתחיל להיבנות פלק. מתחיל להיבנות פלק, כשבסוף, למעשה, הקוטר של העורק מוצר, כלומר, הדם שמגיע משמאל, תנו לי רגע רק לצייר את זה, הדם שמגיע מפה, אוקיי? הדם שמגיע מפה מגיע בלחץ, סתם דוגמה, של 120/80, אבל כשהוא מגיע לאזור הזה כאן, לאזור הזה, אז הוא כבר לא יכול לעבור באותה עוצמה, כי ההיקף מוצר, כלומר הקוטר צר, ואם הקוטר צר, אז הלחץ דם יעלה. זה דומה לגמרי בצינור מים. ניקח צינור מים רגיל, נלביש לו בקצה איזשהו שפריצר שהקוטר שלו יותר צר, ובעצם נקבל שפריץ מאוד חזק, שזה בעצם הלחץ דם, אוקיי? אז זה לגבי העניין הזה. משפיע נוסף על לחץ דם זה ירידה בנפח הדם. כלומר, אין 7 ליטר דם בגוף אצל מבוגר. יש פחות, כמו, למשל, פציעה, שטף דם מסיבי. יורדת כמות נפח הדם. התייבשות, זו דוגמה קלאסית, אוקיי? יכול גם להיות אנשים שיש להם מחלה של עודף פעילות המערכת הסימפתטית, ויש מחלה כזאת, שבסופה אגב עושים ניתוח שנקרא אדרנלקטומי, מורידים את בלוטת האדרנל שנמצאת על יותרת הכליה, ובעצם פעילות מערכת סימפתטית שהיא מוגברת גורמת ליצירות של כלי דם פריפריים, אתם זוכרים, אז הלחץ דם עולה. יכולות להיות מחלות שגורמות לעליית לחץ דם, מחלת חום, יש תרופות שמעלות את לחץ הדם, וגם יכולה להיות תזונה בלתי מאוזנת שעשירה במלחים, בנטרן, אוקיי, הוא מאוד בעייתי, מלחים ונטרן גורמים לעלייה בלחץ דם, וענייה באשלגן. זה תזונה בלתי מאוזנת, ולכן צריכים בבקשה לראות שאנחנו לא אוכלים יותר מדי מלחים, ולראות בכלל שאנחנו אוכלים את אבות המזון המינימליים שאנחנו צריכים אותם. יש גם מצבים של הפרעה כלייתית. הפרעה כלייתית, תפקודי הכליה אינם טובים, וברגע שתפקודי כליה לא טובים, הם משפיעים מאוד על לחץ הדם. אוקיי, מה שבעצם אני רוצה כאן להראות לכם,
אני בעצם רוצה, רק שנייה, מה שאני בעצם רוצה להראות לכם כאן זה סרטון, למה הוא איננו לי פה? סרטון על לקיחת לחץ דם, דקה אחת. אני רוצה לתת לכם כאן הדגמה על מכשיר הלחץ דם שיש לנו בתיק אמבו באמבולנס הלבן. במגן דוד אדום יש מכשיר בדיקת לחץ דם ידני רגיל שנמצא בתיק האמבו, ולעומת זאת באמבולנס בניידת טיפול נמרץ יש לנו מכשיר שהוא מכשיר חשמלי מחובר למכשיר המוניטור שיש באמבולנס. אז בואו נסתכל רגע על המכשיר, אני אסביר לכם על המכשיר הזה, נבדוק אותו גם, ולאחר מכן אני אעשה לכם הדגמה איך בודקים לחץ דם. אז יש לנו כאן נרתיק, בתוך הנרתיק עצמו שנמצא בתיק אמבו, ואנחנו בודקים את זה לפני כל משמרת דרך אגב. יש לנו כאן מין מנג'טה כזאת, לרצועה הזאת קוראים מנג'טה, אוקיי? יש לנו יציאה ממנה של שני צינורות שתכף אסביר עליהם. בתוך המנג'טה עצמה יש בעצם כמו פנימית של אופניים, בקצוות שלה יש סקוטשים על מנת לחבר את זה על היד, ויש כאן סמן, אם תסתכלו, יש כאן סמן שאומר שהסימן הזה צריך להיות באזור העורק, ואני כאן רוצה רגע להסביר. לנו יש כאן עורק שעובר מתחת לקלביקולה לעצם הבריח, יורד והופך להיות עורק ברכיאלי, הוא יורד באזור הזה, כאן באזור המרפק הוא עושה מין פנייה והולך לאורך האגודל, ולכן הוא הופך להיות רדיאלי, ולכן אנחנו יכולים לבדוק דופק רדיאלי, אוקיי? אז בעצם איפה נמצא העורק שכאן אני אוכל לשים את הסטטוסקופ? הוא נמצא בהמשך הזרת, אני הולך לאורך הזרת, מגיע למרפק, וכאן יהיה העורק פחות או יותר, וכאן אני מניח את המסקט של הסטטוסקופ, אוקיי? זה לגבי הדבר הזה. עכשיו בואו נסתכל מה יש לנו פה. אז אמרתי לכם, הדבר הזה, הרצועה הזאת נקראת מנג'טה. יש שני סוגי מנג'טות במד"א. זאת מנג'טה מבוגרים, שאיתה בודקים לחץ דם ביד. לעומת זאת אצל תינוקות אנחנו לא יכולים לבדוק לחץ דם ביד, ויש מנג'טה תינוקות בתוך תיק אמבו תינוקות. מנג'טה שאותם מלבישים קצת מעל הקרסול, אוקיי? שתי המנג'טות יש להם את אותם תכונות. אז אמרתי שיש בפנים מין כעין פנימית, יוצאים ממנה שני צינורות. צינור אחד מחובר אליו שעון, והשעון הזה מראה את המידה של הלחץ דם. ויש לנו עוד איזה צינור אחד שבקצה שלו יש לו מין כזאת פומפה, אוקיי? לפומפה הזאת יש ברז, אני סוגר את הברז, אוקיי? ואני מתחיל לנפח. מאחר ואני רק מראה לכם פה איך זה נראה, אני גם אראה לכם כרגע איך אני בודק את זה בתחילת משמרת. אני מקפל את המנג'טה הזאת מקסימום הדוק, מחזיק את השעון בצורה שיהיה לי נוח להסתכל עליו, סוגר כאן את הברז הזה, זאת, אני סוגר אותה, ומתחיל לנפח עד שזה מגיע נגיד ל-200. סתם דוגמה לקחתי 200, ומחזיק את המנג'טה חזק, לחוץ, היא לחוצה, ובודק שהמחוג לא יורד. אם יש פאנצ'ר כאן במנג'טה, הרי שהמחוג יתחיל לרדת לי בצורה כזאת, אוקיי? אבל למעשה זה, אני מחזיק אותו חזק, שימו לב, המחוג לא יורד, ולכן המנג'טה הזאת היא תקינה. אז זה מכשיר בדיקת הלחץ דם שיש לנו באמבולנס. במידה וזה לא תקין או משהו לא בסדר, או יש איזשהו חור אפילו בפומפה, או הברז לא בסדר, או השעון התקלקל, בתחילת המשמרת אנחנו מחליפים את המנג'טה במחסן. עכשיו לגבי הסטטוסקופ. שימו לב, סטטוסקופ יש לו מין, לחלק המתחבר לאוזניים יש מין כזאת פניית זווית. אם תסתכלו, תראו שיש לה מין פניית זווית כזאת, אוקיי? בצד הזה זה כיוון כזה, ואם אני הופך את זה לפה לכיוון זה. זווית הפנייה צריכה להיות אלינו לכיוון המצח, אוקיי? כדי לוודא שאני באמת נמצא
במצב אופטימלי להאזנה, אני שם את זה, מרכיב, ולוקח את המסקט ונותן לו שתי נקישות קטנות, 1, 2, 3. אם אני שומע את זה חזק, סימן שאני נמצא במקום הנכון. חייבים לבדוק את זה לפני תחילת משמרת, כי לפעמים זה מתקלקל, לא עובד, נקרא, אתם יודעים, האמבולנס עובר הרבה מאוד ידיים במשמרת אחת. אז זה לגבי המכשיר לחץ דם, זה לגבי הסטטוסקופ, ומיד בעוד שנייה אחת אני אראה לכם איך אני עושה בדיקת לחץ דם על יד עצמה, צעד אחר צעד. בהמשך אני אשלב לכם קולות, איך זה נשמע לנו בסטטוסקופ, כדי שנדע מה זה לחץ דם סיסטולי ומה זה לחץ דם דיאסטולי. אני רוצה כאן להדגים לכם איך אני עושה בדיקת לחץ דם. אנחנו בודקים לחץ דם ביד שמאל. למה ביד שמאל? כי יד שמאל יותר קרובה ללב, וגם באמבולנס שהמטופל שוכב יד שמאל יותר קרובה אלינו. אוקיי? אז בואו נראה יחד איך אנחנו עושים את זה. אנחנו מניחים את הסרט עם הסקוץ', אנחנו מניחים אותו בערך משהו כמו 4 או 3 סנטים מעל המפרק. רק שנייה, אני אראה יותר ברור. אנחנו מניחים אותו בערך 3-4 סנטים מעל המפרק. אני מזכיר לכם את הסימון הזה כאן שאתם רואים אותו. הסימון הזה צריך להיות פחות או יותר באזור העורק, אוקיי? והעורק, כפי שאמרתי לכם, עובר בהמשך הזרת והוא נמצא בערך כאן. זה המקום שאנחנו נשים עליו את המסקט, אוקיי? אנחנו מחזיקים את השעון שיהיה לנו נוח, אנחנו מקפידים לסגור את הבורק של הפומפה, אנחנו מרכיבים על עצמנו את הסטטוסקופ, ואני בכוונה עושה את זה בקלוז-אפ שיהיה לכם יותר נוח, ואנחנו מתחילים לנפח. תראו, אני מנפח עד שאני מגיע ל-200, וכשאני אגיע ל-200 אני אעצור ואני אשים את הסטטוסקופ ממש מעל באזור, של העורק. אפשר גם לשים, אם אתם רוצים, מתחת למנג'טה, זה נקרא מנג'טה, ואנחנו לוקחים עם הבורג ומתחילים לפתוח לאט לאט את הבורג, ומתחילים לתת למחוג לרדת לאט, עד נשמע את ההלמות הראשונה של מערבולת שחרור הדם בעורק. ברגע שנשמע את ההלמות הראשונה, זה יהיה לחץ הדם הסיסטולי. אנחנו נקשיב לעוצמת הרעש של הפעימה, נמשיך לתת לזה לרדת עד שהיא תחלש. ברגע שהעוצמה נחלשת, באותה שנייה מסתכלים על השעון, וזה יהיה לחץ הדם הדיאסטולי. אני אחזור על זה על מנת שיהיה לכם יותר קל. שוב, אנחנו מניחים את המנג'טה בערך משהו כמו 3-4 סנטים מעל המפרק, מניחים את הסטטוסקופ באזור שהעורק הברכיאלי עובר, אוקיי? ואנחנו מתחילים לנפח, מנפחים, נותנים לזה להגיע ל-200. למה 200? כי זה נדיר למצוא בן אדם עם לחץ דם סיסטולי יותר מ-200, אבל יש מקרים שכן. ואז אנחנו פותחים את הברז הזה, את הברז כאן, לאט משחררים, ממש לאט, וברגע שנשמע את הפעימה הראשונה, את הרעש הראשון של העורק, של הדם שמשתחרר, בום, זה יהיה הלחץ דם הסיסטולי. אנחנו מקשיבים לעוצמת הקול וממשיכים לשחרר לאט, ברגע שיחלש הרעש של הפעימה, זה יהיה לחץ הדם הדיאסטולי. זה כל הסיפור בבדיקת לחץ דם. אם במקרה אתם באמבולנס ואתם לא יכולים להקשיב או לשמוע תוך כדי נסיעה, תבקשו מנהג האמבולנס לעצור את האמבולנס בצד, ותעשו את הבדיקה בצורה שלא מפריעה לכם הנסיעה או רעש הנסיעה. מה שאתם רואים כאן כרגע זה בעצם התצוגה של שעון לחץ הדם שלנו. אתם רואים את המחוג, אני עצרתי אותו בכוונה, אני מיד אשחרר
את הלחץ מהמנג'טה והמחוג יתחיל לרדת. מה שקורה בפועל זה שהמנג'טה משתחררת מההידוק שהיא מהדקת את היד, וברגע שדם יתחיל לזרום לכיוון קצה כף היד, אז בעצם נוצרת איזו מערבולת בעורקים, והמערבולת הזאת היא בעצם משמיעה קול. הקול הראשון שתשמעו תכף, הוא יהיה לחץ הדם הסיסטולי. ואז אני אמשיך לשחרר, המחוג ימשיך לרדת, אתם תקשיבו לעוצמת הקולות, לעוצמת השמע, וברגע שהעוצמה תחלש או תיעלם, זה יהיה לחץ הדם הדיאסטולי. אני בכוונה לא אדבר כדי שתוכלו להקשיב, אני רק מבקש להפנות תשומת לב, שזה שאתם רואים שהמחוג פתאום מתנועע כאילו הוא דוגם את הדופק, אין זה מעיד על מידת הלחץ דם, זה בסך הכל מבטא את הלחץ שהאדם מפעיל על דפנות העורק, זה לא רלוונטי למדידת לחץ דם, אוקיי? אז בואו אני אראה לכם, אני אשתדל להיות בשקט, תשימו לב היטב ותראו מה קורה שמתחילים לשמוע את קולות זרימת הדם. שימו לב. אוקיי, מה בעצם ראינו פה? ראינו שבאזור 114 סיסטולי שמענו את ההלמות הראשונה של מערבולת הדם בעורק, שעשתה קולות, שמענו את העוצמה, ובאזור 76 סיסטולי נעלמו הקולות של הפעימה. זאת אומרת שזה לחץ הדם הדיאסטולי. ככה מודדים לחץ דם, חברים. אז אני הראיתי לכם כאן בסרטון הקצר הזה, הראיתי לכם איך בודקים את מכשיר לחץ הדם, הראיתי לכם איך מחברים אותו, איך אנחנו מחברים אותו על המטופל ואיך אנחנו מבצעים את הבדיקה, וכאן בסוף נתתי לכם לשמוע איך זה יישמע לכם בסטטוסקופ.